היי כולם, מה נשמע? היום בסרטון הזה אנחנו נציג לכם שתי אוזניות. אחד כבר ראיתם, השני ראיתם. שתיהם מאותו חברה, שתי A עם שם מיוחד. אנחנו נסתכל על הדגם הזה. אתם יכולים לעשות את הסרטון ובעצם למצוא את זה בעזרת הגוגל ולראות את הדגם הזה, כן? דרך אגב, אתם יכולים להשיג את שתיהם בזול באלי אקספרס בפחות כסף. במקום בישראל הצלחתי להשיג אותם בהכי זול שיש לי. בתקציב שלי, בכסף שלי קניתי אותם. לא מהכסף שמממנים את זה למימון המוני, אוקיי? קניתי אותם מהכסף שלי, במיוחד לשימוש שלי, ואני רוצה להמחיש לכם את החוויה איך הם להשתמש איתם ביום יום, אוקיי? אז מה שאתם רואים פה, יש לכם כאן 4 מיקרופונים, 2 לשיחות טלפון, 2 לביטול רעשים. אתם רואים? 1, 2, ואז 1 ו2. זה הדגם של המסנן רעשים. אוקיי. זה הגרסת האובר רייט של הסוללה הארוכה ביותר. 80 שעות חיי סוללה, בלי ביטול רעשים, עם מצב גיימינג מוד, ומצב אקולייזר והכל, וכל מיני אקולייזרים מגניבים שאתם יכולים לבחור דרך האפליקציה, ובמיוחד גם פה יש אפליקציה, ובמיוחד יש כאן את האופציה שפה אין אותה, ואני מעניין אותה אם זה אותו דבר, עוד אופציה של אודיו 360 מעלות. אבל אני ממליץ לכם שאתם שומעים איתם, אל תשתמשו ב-360 מעלות, רק אם זה באמת נחוץ לכם קצת להתפרע. אבל הסרטון הזה במיוחד לאנשים שלא מוכנים להשקיע הרבה כסף ולקבל תמורה לכסף. אני לא עכשיו אגיד לכם, וואלה זה הכי טוב שיש. אלה בתקציב נמוך, הן נותנות תמורה למחיר. ולא בהכרח, אוקיי? זה לא... אני לא אומר לכם, וואלה אלה הכי טובות. לא, יש חברות יותר טובות מהם, יש את בייסוס, יש אנקר, כל החברות שאתה בערך מכירים. יוגרין הם רק מתחילים, אוקיי? ואישי, שאתם רואים את הסרטון הזה, תבינו שאני מדבר איתכם על ספציפי, על שתי דגמים שמצליחים והצלחתי להשיג אותם בישראל. בתקציב ששתיהם ביחד 308 שקלים. מה אנחנו מקבלים פה? סבבה, בואו נראה לכם. אתם יכולים לקבל כבל פה, של Type-C, שבמיוחד גם בדגם הזה זה עובד, שאתם בעצם מחברים את האודיו מ-Type-C ל-Type-C למכשיר שאתם רוצים לשמוע בו, אז אתם יכולים לשמוע מוזיקה, את הוידאו, ולהמיר את הווליום והכל, כן? במיוחד גם בדגם הזה ביותר שעולה 140 שקל, וזה עולה 130 שקל במקום 200 שקל, מה שהשגתי אותם, כן? כן, וואו. ובאמת, הדגמים האלה טובים מאוד. תראו את העמידות שלהם. עכשיו, נייס. בואו נראה את העמידות שלו חבר'ה. אם אתם כל כך רוצים לבדוק את העמידות, אז הנה. אני אקפל. לא, אין. שום דבר לא קורה רע, אין איזה כלום. מעולה. נוחות לאוזן. איך זה נראה לאוזן ואיך זה לובש על האוזן. זה פשוט נוח וקצת עושה בלוק של ביטול רעשים כזה, אבל שאין לזה ביטול רעשים. תראו איך זה נראה. יש כאן מיקרופון ומיקרופון. אני לא יודע למה, אבל אין לזה מסל רעשים. אבל הן בסוף דבר מאוד נוחות, ונותנות תמורה של נוחות מרבית. בלי לחץ שדוחס לכם לחץ. אתם יודעים, אתה לא רוצה להשקיע הרבה כסף, אז אלה האוזניות היותר ממליצות לכם שאתם לא רוצים, ואתם לא רוצים יותר מדי, ולקבל סאונד מדהים, אז אלה טובות. רק שתדעו מראש, תתקינו את האפליקציה של יוגרין, ואתם יכולים באמת לקבל חוויית הזנה טובה ואיכותית מהסט אקולייזר שלהם, ואישית אני מאוד אוהב אותם. למה אני מדגיש את האישית?
זה נקודה מאוד חשובה שמראה את האדם עצמו, איפה הוא בפוטנציאל שלו. אוקיי, בוא נמשיך. הדימוי מטרת זה אומר שזה כאילו בעיקרון של דגם פורס פרימיום. יש גם את החדשות, היוגרין סטודיו, אבל זה לא היוגרין סטודיו שלנו היום, אנחנו מדברים על הזולות שלהם, על הפרפורמנס, זה הפרפורמנס הזולות שלהם, אוקיי? פרפורמנס הפרימיום. מה שאתם רואים פה, אתם יכולים להרגיש את ההבדל של הצבע. זה אותו פלסטיק, פשוט הצבע ממש נעים פה, ופה זה קצת... אתה רואה? יש הבדל. ובמיוחד, המסנן רעשים פה מסנן כ-38 דציבלים. איך הוא עושה את הביטול רעשים? הוא מבטא, בוא נגיד 70%. הוא לא מבטא לכם אין ספור רמת ביטול רעשים, אבל הוא יודע לבטא לכם את המנועים וזה, ואחרי זה פתאום באיזה שלב הוא יפסיק קצת את הביטול רעשים, והרמת הביטול רעשים מגבוה ירד קצת חלש לרמה של 20 דציבלים. כן, זה מה שאני חוויתי איתם, אבל אישית זה מגניב, כן? האישית שאני מרגיש אותה זה דבר שאני חוויתי. טוב? ותמיד אני אומר את זה. להזכיר לכם בכל סרטון, אישית זה דבר שאומרים אותו, וזה דבר להדגיש משהו. וחוץ מזה, פה יש לכם ריפוד נוח, רואים? ספוג זיכרון, פה יש לכם סוג של ריפוד כזה זול, ונוח ונעים, לא רע בכלל. אתם מקבלים ריפוד יותר גדול ל-140 שקל. מה אתם מצפים ב-100 שקל לקבל? ריפוד על הפנים. וכשאתם הולכים לחנות אחרת ואתם רוצים אוזניות, משהו זול, אז מקבלים ריפוד כזה ככה, ואז כזה עליון הוא לא משווה אליו. אתם רואים? ב-160 שקל אתם לא מקבלים ככה, ב-140 שקל אתם לא מקבלים ככה, כן? יוגרין, חברה טובה, ממליץ לכם מאוד, והתמורה של שתיהם מעולה על הכסף. מי שרוצה קצת מוזיקה איכותית, אז ילך על הפרימיום שלהם, גרסת הפרימיום, כן, הפשוט האלה. אפשר לשים אותם בעלי אספרס באזור 120 שקל, פחות ממה שקניתי אותם, וזה מעולה, כן? בוא נראה לכם איך זה נוחות על האוזן, לפני שאסיים את הסרטון. כשאני שם את האוזניות האלה, ומרגיש את הטאטום ממש פסיבי, כן? ממש נוחות, זה כמו בוז, אבל זה כאילו לא בוז, כאילו, כן. זה כזה שילוב של JBL, בוז ואיירפודס מקס. משהו כזה מוזר. כן. אלה מרגישות כמו אוזניות שמתקדמות להצלחה כאילו, לגשת לאנשים פשוטים יותר ולכיוון שאנשים מאוד מחפשים את האוזניות הפשוטות האלה, ושיתנו לכם את התמורה ביותר לכסף. אנחנו נסיים את הסרטון. אם אהבתם את הסרטון חבר'ה, אני מקווה שתפרגנו בלייק וסאב, תירשמו לערוץ לעוד תכנים טובים, תצפו בסרטון המלא ותקבלו תכנים איכותיים. תודה רבה, צ'או.